לטפל בך, נכון? לא, הוא שלח לי עכשיו אימייל, אני פשוט הייתי אמורה לפגוש לו להראות לו את הדברים, אז אני לא בטוחה בדיוק מה הוא עושה. זהו, אני פשוט רצה לפגישה, אני עובד איתו בשם עשר וחצי, כי אחר כך ידעתי שאני בפגישות, אבל... טוב, אז איזה... אז יכול לבקש אם אני שישה שלי דין את המספר שלו, אז כבר שהיום אני לא בשם עשר וחצי, אבל הוא לא הגיע, ואז הוא תלכם שבור, הוא אמר לי שבואי למעבדה, אבל אני אעשה לי זה, הוא כבר לא יהיה. אז אם יצא לך את המספר, אני פשוט אשר עליו, אני דבר עם שישה שלי.